הרחפנים שלנו מסוגלים לטוס רחוק יותר, גבוה יותר, ולמשך זמן ארוך יותר מכל רחפן אחר בעולם. עובדים חזק מאוד עם התעשייה הביטחונית בארץ, עובדים חזק מאוד עם צה"ל, זכינו במכרז הגדול ביותר של צה"ל לרחפנים עד 25 קילו. החברה הוקמה על ידי 3 משוגעים לעולם התעופה. קיבלנו אוזן מאוד קשבת מצד עיריית אשקלון, דחיפה והבנה של הצרכים שלנו. החברה הכלכלית של אשקלון ליוותה אותנו בתהליך הזה של מעבר מקיבוץ כרמיה כאן לאזור התעשייה. אנחנו רואים באשקלון פוטנציאל מאוד מאוד גדול, גם בהתרחבות של העיר, מבחינת השכונות שיבנו כאן, גם מיקום הרכבת שיעבור לתוך תרפארק. מבחינתנו זה שיפור מאוד גדול ביכולות שלנו לקרב את המרכז אלינו. והנה אנחנו היום באתר שהוא אתר זמני לקראת המעבר לתרפארק. נצטרך הרבה יותר כוח אדם, הרבה יותר כוח אדם מקצועי, שזה אומר יותר מהנדסים, יותר אנשי תוכנה, יותר אנשי אלקטרוניקה, שיוכלו להצעיד את החברה קדימה, ואנחנו רואים את הפיתוח העסקי שלנו יד ביד עם אשקלון.